טוב ילדים, אז אנחנו ממשיכים לקרוא את חיית החושך, והנה המשימה. נסו להתבונן על הסיפור שאני אקריא דרך עיניו של האבא, של הדובר, של הילד הדובר. כתבו במחברות כיצד האבא מרגיש כאשר הילד מספר את סיפורו. לדוגמה, אם אני קורא כאן, חיית החושך הסבירה לי שיש שני מיני חיות חושך על כדור הארץ. המקומיות והבאות מרחוק, כמוה. המקומיות צמודות לחפצים, ואין להם מחשבות. אז מה הדוגמה? הילד, אני עכשיו דרך העיניים של האבא. הילד שלי יושב, הוא מסביר, לעצמו סוגים שונים של חיות חושך. הוא בטח משועמם או בודד. מדוע לא מזמין חברים? ככה אני בתור האבא שיושב ומתבונן על הילד שלי מה הוא עושה, זה המחשבה שעולה לי. אז כל אחד יכול לעשות את התרגיל הזה, לנסות. אז הנה אנחנו מתחילים. חיית החושך הסבירה לי שיש שני מיני חיות חושך על כדור הארץ, המקומיות והבאות מרחוק, כמוה. המקומיות צמודות לחפצים, אין להם מחשבות. הן מסוגלות רק לחכות חיקויים. אני מרים את היד. הצל שלי מרים את היד. החיות החושך הבאות ממרחקים הן באמת מן חיות העשויות ממחשבות דקות דקיקות. נרדמתי וחלמתי על הממלכה שבין הכוכבים. החושך באמת היה שחור שם משחור, כמו סמלת הכתיפה של אמא. וכשחיות האור עברו בתוכו, הן השאירו שבילי ערפל דק מאחוריהן, שהיו מתפזרים לאט לאט. הכוכבים היו מבריקים מאוד, והאור שלהם דקר בעיני חיות האור. שוב אני קורא את השורה. הכוכבים היו מבריקים מאוד, והאור שלהם דקר בעיני חיות האור. וחיות האור רכבו על קרני האור, כשהן יושבות בשורות ארוכות, זו מאחורי זו, ועוברות בטיסה. הן היו כמו כדוריות מוצקות לעומת חיות החושך, אך הבטן שלהם הייתה שקופה. הן באמת עשו הצגות. לא כולן ידעו להציג ממש. היו כאלה שפשוט היו עושות פרצופים בעוברן, או היו משרבבות לשון. אך היו חיות אור, כישרוניות יותר, שהיו רוקדות על קרן האור שלהם, כמו לולייניות קרקס על סוסים דוהרים. לאלו היו חיות החושך מוחאות כף, ולא שמעו את המחיאות, כי שלטו שם השקט והדממה. חלמתי שאני נסיך, בנם של המלך שקט והמלכה דממה. המלך היה דומה קצת לאבא והמלכה לאמא. אני הייתי דומה לחיית אור, אבל לא רכבתי על קרן אור. ישבתי על הבמה ליד המלך והמלכה. למלך והמלכה לא היו פיות ולא אוזניים, כי הם לא דיברו, לא אכלו, לא נשמו ולא שמעו. אבל עיניהם היו גדולות מאוד, כמעט על כל הפנים. הכתר שעל ראשו של המלך היה כולו זהב משובץ יהלומים, והכתר שעל ראשה של המלכה היה משובץ אבני אודם. ואני חבשתי על ראשי את הכובע שלי, ואפילו נשאר עליו קצת בוץ, אחרי שאתמול דרך עליו יונתן בבית הספר.
המלך הרים את ידו, וכל קרני האור נעצרו. עכשיו ראו היטב את חיות האור, את עיניהם ואת הגלים הזוהרים שהיו מתפשטים סביבן, וראו שקרני האור שעליהם הן רוכבות, ממשיכות לזרום כל הזמן, אף על פי שהן עומדות במקום. המלכה נשקה אותי, ואני בחרתי מתוך קהל חיות החושך, את חיית החושך שלי, ועליתי על קרן אור. בתחילה לא רציתי לבוא, אבל החזקתי בה בכל כוחי. המלך הוריד את זרועו, והכל נע וטס כמקודם. עד שהתעוררתי במיטה שלי, כשאני מחזיק את הקר בכל כוחי, וחיית החושך שלי יושבת וצוחקת. כל אותו הזמן ישנה התינוקת בעריסה ולא הרגישה דבר. האם אגלה לה את סודי כאשר תגדל? היא תגור תמיד בחדר שלי ותשחק בצעצועים שלי, וגם החושך בלילה לא יהיה רק שלי, אלא גם שלה. ויום אחד, אולי מעצמה תרגיש איך חיית החושך שלי מתנפחת בחדר. האם נוכל להיות שותפים בחיית חושך אחת? על מי תשמור יותר? ומתי תבוא לחלום שלי? ומתי תבוא לחלום של התינוקת? ואולי יכולה להיות בחלומותינו בבת אחת. האם התינוקת כבר חולמת חלומות? אמא אמרה שהיא חולמת על אוכל ועל חום. היא לא חולמת עליי. היא לא חולמת עליי? אמא לא ידעה לומר. אולי כן. הלא היא רואה אותי בכל יום. היא בוודאי חולמת על אמא, על הפנים שלה. היא בוודאי חולמת גם על החושך ועל האור. כי היא רואה שמכבים ומדליקים את האור. ואולי היא מתחילה כבר לפחד, כי בחושך אין היא יכולה לראות שום דבר. חבל שהתינוקות אינם יודעים לספר מה הם חולמים. אחר כך, כשהם כבר יודעים לדבר, הם לא זוכרים שום דבר מאותם הדברים שהיה להם בתחילה. אני למשל, לא זוכר את המטפלת שהייתה לי כאשר אמא מראה לי כאשר אמא מראה לי לפעמים בצילום. רואים שם תינוק בזרועותיה של אישה, והתינוק זה אני. וכל פעם שאמא אומרת בפליאה, אתה לא זוכר? אני עוצם את העיניים ומנסה להיזכר בכל כוחי. אני באמת לא זוכר. אני יכול להיזכר רק בתמונה מן האלבום. ואמא אומרת, כל כך אהבת אותה. אבל כשאמא נתנה לתינוקת דובי קטן ורך, ושאלה אותי, מיד נזכרתי. זה היה הדובי שלי והייתי ישן איתו תמיד כשהייתי קטן. אמא אמרה, ביום הראשון שלך קיבלת את הדובי הזה מסבתא. אמא שלי מניקה את התינוקת גם בלילה, ואם אני מתעורר, אני קם לראות. אני יושב ומסתכל, ומחזיק את חיית החושך שלי בקופסה, שגם היא תראה מה אמא עושה. התינוקת לא אוכלת את אמא, בכל אופן כמו שחיית החושך שלי חשבה בתחילה. אז זהו. אז שוב פעם, אפשר לחזור, לראות את הסרטון, ופשוט לשבת ולכתוב דרך העיניים המתבוננות של האבא, שעכשיו מתבונן על הילד, על הסיפור, על החוויה, על הרגשות שלו, ופשוט מה הוא מרגיש. לכתוב את זה. שיהיה בהצלחה.